לא, אתה פשוט דוחה. הוא לא שמע, הוא לא שמע. אני אומר לך שהוא לא שמע, נו בואי רגע. רגע! שלום. מה שלומך? זה פיקוס אורני, כמו שאת רואה אותו, גדל פה טבעי. איך היין? איך הריח שלו? ריח טוב, אה? איזה פירות את מזהה? ענבים. ענבים, אורנים, נגיעה של לימון, נכון? קצת וניל, מה עוד? איזה תצמיניים? איזה מקום בעולם זה זורק אותך? צרפת. עוד קרוב, טוס. טוסקנה, נכון? מרגישה טוסקנה שלוק ביחד של אהבה? פירות שלך עלו, ואז אני רואה את הסמנכ"לית עומדת בצד, מסתכלת, ולא אומרת כלום, כאילו אחותי, אפילו לא חיוך, קשה לה. יפה. ממי, מה נעצרת? איזה שרף יפה יש פה. מה? לא חשוב, מאמי, נו, מה היא אמרה לך בסוף? מה היה שמה? מדהימה אותי. אתה הורס אותי. עדן, כמה סוכר? 1. מה אתה עושה? שכינה בוגדת. אין כבוד. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה. אבל מה אמרנו? כשאנחנו באותו חלל, תקלע אותו. רגע, תשאירי שנייה פתוח את החלל. למה באוטו? נו, למה באוטו? אין ריח, אין ריח. אין ריח, מה אני מריחה? מאמי, איך הוא עושה? נו. בית שתפליצי עליי כבר. תרים את הספר. רץ. רעים שלי. או מאמה.